שאלה, שאלה באמת של ילד טמבל, תנזפו בי עם השאלה של טמבל. ננזפת. תודה רבה, איזה איש יקר אתה. כל שחקן, כמעט כל שחקן, בעיקר אלה שמוגדרים כטובים או שחקני הצמרת, במפנוחו שלו רוצה לחזור לקבוצת האם שלו. יש לך איזה מחשבות לסיים את תפקידך בכדורגל הישראלי והפועל תל אביב? אני אגיד לך, נראה לי שזה לא כל כך תלוי בו כבר. דרך אגב, איך אתה עולה לגיל? איך אתה עולה לגיל? 35. אין לו לענות, זה שאלה ממזרית הייתה פה. לא. דרך אגב, הפועל תל אביב, אולי תתייחס גם להצלחות שלו, נשמע... רגע, קודם כל נראה אם הוא רוצה לחזור. מה קרה לכם? יחד, יחד. ביחד אני אסכם את כל התשובה, בסדר? א', אני אף פעם לא הסתרתי את זה שאני אוהב את הפועל תל אביב, גם כשחקן בית ירושלים, עברתי שם המון המון, וחלק מזה זה גם, מפה הגיע גם הספר, מגיל 10 עד גיל 28 הייתי בהפועל. אני לא מסתיר את זה שאני מאוד מחובר לחוויה שעברתי שם. אבל היית שמח לדפוק להם את האליפות. אני מאוד אוהב את ירושלים. היית שמח לדפוק להם את האליפות במוזלו האחרון. תרשה לי לא להגיב לזה. אני אעלה למגרש. תגיב, למה לא תגיב? לא, אני לא רוצה לדפוק להם. אתה יודע שאתי למתמקדו לך. אני לא בן אדם שאוהב להעוס לאף אחד שום דבר. אני אוהב לעשות לעצמי ולכל אנשים ששייכים למטרה שלי רק טוב. אבל המטרה של הקהל שלך עכשיו זה להעוס לאחות את האליפות. אני רוצה לנצח את שני המשחקים שנותרו עד סוף השנה. ענה לך לעניין, נקודה וסוף, מה העניין? אבל מה בכל זאת, אתה רוצה לחזור? אם אני רוצה לחזור? עונה אחת, האחרונה כזאת. אני למדתי שבכדורגל, אפילו אם אני אענה לך תשובה, היא לא תהיה מספיק רצינית. הכל דינמי ומשתנה, אני לא יודע מה להגיד לך. יכול להיות שאני אגיע לשם. אז בוא, אז בוא.